סליחה, אדוני, אל תתקרב אליי. לא להתקרב. סליחה, תעזרו לי. סליחה, אני אלך במעגלים, לא מגיעה לפינה. אהודה, אני יכולה לדמות עליך ביתה לשכים עם הפרוטזה? אני רוצה לראות אם זה יותר כואב מרגל רגילה. מה? היום אני הולכת לפגוש את רחלי ברדוגו, אלופת הארץ בהתגוננות רחוב. יאללה, מכות? פעם, פעם. הדבר הכי חשוב לדעת תמיד, זה תמיד לשמור שאני ערנית ושאני מודעת למה שקורה מסביבי. אם אני מרגישה לא בנוח, אני חייבת לדעת להגיד לבן אדם להתרחק ולא להתקרב יותר. הרעיון הוא למנוע את זה לפני שזה קורה. כל דבר שיש בסביבה שלי יכול להיות נשק סביבתי. לדוגמה, אודם, אפשר לתקוע בעין. יש לנו נקודות תורפה בגוף, בפנים בעיקר, האוזניים, העיניים, האף, הפה. דורדורנט, פשוט להשפריץ ממול. אם באמת אין לי אפשרות לברוח, אז זה סוג של נקודת מוצא אחרונה, וגם שם אנחנו ננסה להשתמש בתרגילים שלא דורשים הרבה כוח. בוא נגיד שאהוד חזק ושרירי. בוא נגיד. אני עדיף לתת מכה עם יד פתוחה ולנקודות רגישות. לדוגמה, אם זה לאף, ללסת. מה עם ביתה בביצים? גם מאוד, או ברך. נדגים? כבר יש לך מספיק ילדים. לדפוק עם שתי ידיים על האוזניים זה גם מאוד יחב. צרחות לתוך האוזניים. מה יש לך עם האוזניים? אוקיי. לקחתי שתי ידיים, נשארתי פשוט לפנים. משם אני תופסת ואני יכולה לתת ברכיים או ביתות. זה נותן איזה הלם של שנייה. באזור של הרגליים יש לנו את הברך שהיא נקודה מאוד רגישה. מרימה את הרגל ופשוט מיישרת לי אותה על הברך. ככה? בדיוק. אוקיי. מעולה. כן. זה משהו שלא דורש הרבה כוח. נכון. אם אני יוצאת מפה בלי כחול אחד, עושים את הכל מההתחלה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש. בגדול הרעיון הוא שאני חוסמת כל דבר שבא מסביבי. כמו ריקוד, אחד אחרי השני. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. מעולה. לסגור את האגרוף ולמשוך. אני חוזרת הביתה, אבל אני יודעת שאת הכלי הכי חשוב למדתי היום. ואני מרגישה הרבה יותר רגועה. אני חושבת שמה שלמדנו היום יכול לשמש כל בחורה, בכל גיל, בכל מצב, אולי לא להילחם קרבות רחוב, אבל איך לדעת להגן על עצמה.